ענבר, חזרתי לאחרונה מאיטליה. אני מעבירה כיום סדנאות פסטה ואוכל איטלקי ומייצרת גם פסטה תוצרת בית בעבודת יד כמו שבכפרים בדרום איטליה. אחד הדברים הכי מעצבנים ברידוד של בצק במכונה זה הצורך לנסות להחזיר את הבצק כמו שצריך ולוודא שהוא יצא ישר. אז אני רוצה ללמד אתכם טריק קטן וסוד שיש לי. אז כנסו בשקט בלי לספר לאף אחד. כשהגענו לשלב הזה של הבצק, אנחנו עושים דבר מאוד מאוד מיוחד ומעניין. בעצם מתחילים לגלגל את הבצק. ממש משאירים מספר סנטימטרים בחוץ, ולוקחים את הבצק ומגלגלים אותו מעל. אם המצלמה תתקרב קצת, אז תוכלו לראות למה הכוונה שלי. ונחזיק אותו שהוא לא יברח, ואני ממשיכה לגלגל. אני לא נוגעת כרגע במספרים, אני רק מגלגלת את הבצק. בשלב הזה אני מתחילה לרדת במספרים, וממשיכה לגלגל את הבצק. מחזת את הבצק ביד שמאל שלי, ומסובבת. ושוב יורדת עם המספרים, ומסובבת. אני יכולה לראות בדיוק איפה המקום שאני צריכה להוריד שוב לרדת במספר שוב. ושוב מסובבת. בצורה כזו הבצק יוצא גם ישר, גם אחיד, גם חלק. יש לי שליטה אבסולוטית על הבצק. הרידוד הוא עד מתי שאתם אומרים די, עד העובי הרצוי לכם. ברגע שסיימנו, כל מה שנותר זה לחתוך, לסיים את הרידוד, וואלה, עד הפעם הבאה.